כתוב בפרשת השבוע שקראנו שיעקב אבינו הלך לחרן לחפש את הבת זוג שלו, הלך להקים בית בישראל, וכשהוא הגיע לשם הוא פגש את הרועים שהיו על שפת הבאר, והוא שאל אותם, הידעתם את לבן בן בתואל בן נחור? אמרו לו, כן, ידענו. וגם אמרו לו, והנה ביתו באה עם העדרים. והבת של לבן, כידוע, זה רחל. וכתוב בפסוק, והנה רחל ביתו באה עם הצון. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, יעקב אבינו בא לחרן כדי להקים את הבית, וכמו שאנחנו יודעים, ארבעה נשים, זה לאה ורחל ובלהה וזלפה. אבל עיקר הבת זוג של יעקב, לפחות בשנים הראשונות של חייו, זאת רחל. ואותה הוא גם פוגש ראשונה, את רחל הוא פוגש ראשונה. וכשהוא פוגש אותה, אז רחל נקראת הבת של לבן. מה כל העבודה של יעקב אבינו זה לעשות? להוציא את רחל, לא תיקרא רחל הבת של לבן, אלא רחל אשתו של יעקב. להוציא אותה מרשות אביה ולזכות להתחתן איתה. ויעקב אבינו כידוע שבע שנים עבד בשבילה, ושבע שנים כרועה צאן עבד גם בשביל רחל, ואז הוא זכה להתחתן איתם. אומר רבי נתן, התורה, הידוע שכל סיפורי התורה זה רובדים רובדים, כי התורה 70 פנים לה. ובוודאי שאין מקרא יוצא מידי פשוטו, ובאמת ככה סיפורים היו, כמו שהתורה מספרת לנו. יעקב הגיע לחרן והתחתן עם לאה ועם רחל, הסיפורים היו כפשוטו. אבל מה שכתוב בתורה, אז אנחנו צריכים לדעת, יש לזה גם רובדים מאוד עמוקים. מסביר, רבי נתן כותב, מסביר בליקוטי הלכות, שפה בכל העניין של יעקב ורחל, יש רמז מאוד עמוק. כי רחל היא נקראת, הזוהר הקדוש קורא לרחל, זה סוד השכינה, וסוד אלמא דאיתגליה, סוד העולם המתגלה. פירוש הדבר שכל סיפורי רחל מלמדים אותנו על השכינה. ואחד הבחינות שאנחנו אומרים על השכינה, כוונת הדברים, כמובן שהדברים מאוד עמוקים, אבל אחד הפירושים, מהי השכינה? השכינה זה נקרא מה שהאדם יודע בדברים שקשורים לקדושה. כשאדם לומד קצת תורה, כשאדם מתחזק באמונה, הוא מתחיל להבין, הוא מתחיל להבין דברים. הוא מקבל דעת. הדעת הזאת, זה נקרא הסוד של רחל. זה נקרא הערת רחל שמאירה באדם. כי רחל היום זה השכינה. והשכינה מאירה בנו חוכמה, בינה ודעת. אז אנחנו לומדים דברים. ככל שאדם יותר לומד, יותר מתחזק, הדעת של האדם משתנית לגמרי. ואז הדעת שלנו לאט לאט מתחברת. בהתחלה הדעת של האדם לגמרי קשורה עם העולם הזה. בדרך כלל זה ככה דרך. קשורה עם העולם הזה. הוא מבין מאוד טוב, יש אנשים, תשאל אותם, תאיר אותם באמצע הלילה, תשאל אותם מה המצב של הבורסה, על המקום הם אומרים לך רשימה של ניירות ערך, כמה שווה היורו, כמה שווה הדולרים, זה נקרא לעסוק בתלמוד בתוך שינה. זה מעלה גדולה, לא כל אחד מגיע למעלה הזאת. אז יש כאלה שקמים בבוקר, ישר רואים, איך שהם כאן פותחים את העיניים, רואים מטבעות של יורו ברחפות באוויר. אז זה המצב שאדם כל כולו קשור עם העולם הזה, עם ענייני העולם הזה, כל אחד לפי בחינתו. ברגע שאדם מתחיל יותר להתקרב לתורה, לתשובה, לאמונה בקדוש ברוך הוא, פתאום מתחיל להתגלות לו עולמות חדשים, הבנות חדשות. פתאום מתחיל להסתכל על העולם, על החיים שלו, על הסביבה, מה שקורה. אדם מתחיל להסתכל בעיניים חדשות לגמרי, אדם מתחיל להבין דברים חדשים לגמרי. כל פעם המקום, ההבנה שיש לאדם, זה נקרא, בקבלה זה נקרא מדרגת רחל שיש לו, או הערת רחל שיש לו. רחל זה השכינה, והשכינה היא מאירה בנו את הדעת. כשאדם מבין דברים, זה אור רוחני שמאיר בו. אז רחל, זה סוד השכינה, היא מאירה בו את הדברים האלה. אדם לאט לאט מתחיל להבין, מתחיל להבין דברים. אומר רבי נתן, הנקודה מאוד עמוקה. וגם אם האדם זוכה לחזור בתשובה, אדם זוכה ללמוד תורה, להבין דברים, עם כל זה, עדיין הדעת שלו מבולבלת מאוד. אפילו אדם שנים, עוסק בתורה, בכל מצוות, מעשים טובים, שכל זה זה נותן לו דעת, עם כל זה הדעת שלו עדיין מבולבלת, מעורבבת. זה עדיין לא דעת
ישרה ונקייה. מדוע? כי הדעת, אמרנו, האמונה והדעת של האדם נקרא רחל. ורחל בהתחלה, מי זה אבא שלה? לבן. ולבן זה הרמאי הכי גדול. לבן הארמי, אותיות הרמאי, זה הרמאי הכי גדול. מסביר רבי נתן, מה עומק הנקודה הזאת של רחל היא נקראת הבת של לבן? שהדעת שהאדם מקבל היא עדיין מחוברת עם לבן. מה הכוונה מחוברת עם לבן? עדיין הדעת של האדם לא מבוררת. עדיין אדם רואה דברים, לומד דברים חדשים, אבל עם בלבולים מאוד גדולים. יש בלבול מאוד גדול באדם עצמו, בדעת האמיתית. לאט לאט, עם הזמן, כל פעם אנחנו רוצים להבין את הדברים יותר בצורה נכונה, יותר בצורה מדויקת. אומר רבי נתן, אי אפשר להגיע לדעת ולאמונה אמיתית ומבוררת, שזה התפקיד שלנו. זה מי שזוכה, אשרי חלקו. כי זה התיקון שלנו בעולם הזה, לזכות לדעת אמיתית. ואי אפשר לזה עד שלא יבוא יעקב אבינו ופשוט יתחתן עם הדעת שלנו. מה זה הבחינה הזאת שהדעת שלנו יוצאת מלבן ומתחתנת עם יעקב? מסביר רבי נתן, בשעה שאדם מתקרב לצדיק, לצדיק האמת, צדיק האמת זה הכוונה הצדיקים הגדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, ויעקב אבינו בוודאי הוא שורש הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, ובאמת בגלל זה גם יעקב אבינו הלך לחרן, זה כל הסיבה שהוא הלך לחרן, להוציא את נשמות ישראל מלבן, להוציא את כל נשמות ישראל מהקליפות. כשאדם מתחבר עם הצדיק, אז הנשמה של האדם מתחילה לקבל הערה לא רק מהתורה ומהאמונה, גם מהצדיק. ומה המעלה שאדם מקבל מהצדיק? המעלה היא שהצדיק מברר לאדם את הדעת האמיתית. וזה נקרא סוד ההתקשרות וההתחברות בין הנשמה של האדם לבין הנשמה של הצדיק. ואומר, רבנו אומר שבכל דבר, כמו שיש בעולם הזה, אנחנו רואים לכל אדם יש מערכת של חברים, קשרים, משפחה. אנחנו לא חיים, אדם לא חי בחלל פנוי. אין כזה דבר שאדם חי לגמרי לבד. ואם יש, זה מאוד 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 יוצא דופן, אחד ממיליונים. האדם הוא יצור חברתי ומשפחתי. אז לכל אדם יש לו את המשפחה שלו, ההורים, הילדים, האישה וכן הלאה, הדודים, הסבתא וכן הלאה. ולכל אדם גם יש מעגלים של חברים יותר קרובים, פחות קרובים. אנחנו כל הזמן נמצאים בקשר עם בני אדם. אומר, רבנו מסביר, רבנו אומר את זה בקצרה, אבל בכתבי רבנו ארי זה הרבה הרבה יותר בעריכות, שכמו שיש לאדם קשרים, פה בעולם הזה יש לו גם קשרים, הנשמות שלנו, יש להם הרבה חברים וקשרים. ואנחנו לא יודעים, בנשמות לא צריך קרבה דווקא, קרבה גשמית. יכול להיות שלבן אדם יש נשמה, שמצד הנשמה הוא כמו האח שלה, יש כזה דבר, שהוא האח שלה, ועכשיו אחד נמצא פה בארץ, אחד נמצא באיזשהו מקום בעולם. הם לא מכירים אחד את השני בכלל, אבל הנשמות שלהם מדברות אחד עם השני, ומוסרות מסרים אחד לשני. זה דברים שאנחנו לא יודעים, זה דברים נסתרים מהעין, הדברים האלה. לכן קורה לפעמים, אדם פוגש מישהו והוא מרגיש שהוא מכיר אותו. הוא אומר, מה, אני מכיר אותו כבר הרבה זמן, את הבן אדם הזה, איך יכול להיות? מצד הנשמה יכול להיות שאתם בכלל אחים. אולי למעלה אתם אחים, רק בעולם הזה כל ירד, צריך לרדת לגופים אחרים. כמו שאומרים, בעל ואישה, שזה הזיווג האמיתי, ובדרך כלל אדם הולך בדרך האמת, זה הזיווג האמיתי שלו. אז הבעל והאישה, מתי נקבע שהם יעשו חתונה? מי קבע שהם יעשו חתונה, בעל ואישה? 40 יום לפני יצירת הוולד. מה זה לפני יצירת? 40 יום לפני ההיריון כבר נקבע לבחור ולבחורה החתונה. זה חידוש גדול. הם לא נולדו בעולם הזה, עוד לא הגיעו בכלל לעיבור בהיריון לעולם הזה, וכבר נקבר להם החתונה. מדוע? כי מצד הנשמות הם מאוד קשורים זה עם זה. אז אומר, מסביר רבי נתן, נקודה מאוד עמוקה בזה. כל אדם מעריך, אדם מכבד, מחשיב דברים, כל אחד לפי האופי שלו. יש כאלה שהם מאוד מחשיבים, למשל, שחקן כדורסל שזורק טוב מאוד לסל. יש כאלה שהם, זה שתוקע הכי הרבה גולים בכדורגל, אז יש לו את התמונה על הקיר. אז אומר רבי נתן, כל הבחינות האלה זה בעצם התקשרות של האדם עם דמויות מסוימות. ההתקשרות הזאת היא לא פשוטה. צריך לדעת שאדם מאוד מעריך, מכבד, את מי שהוא מעריך ומכבד, יש מסילות בלבבם, נוצר איזשהו קשר נפשי, ואדם מתחיל לקבל ממנו. בלי שאפילו אדם יודע, הוא לא מכיר אותו. אם יש כאלה אנשים בארץ שמאוד מאוד
מאוד מאוד מעריכים את אובמה, אז צריך לדעת, הם מקבלים הנשמה של אובמה, עכשיו מסרים. לכן חשוב מאוד שאדם ידע עם מי להתחבר ועם מי להתקשר. כי אדם יכול להתחבר עם איזה כדורסלן ולהתחיל לחשוב על כדורסל כל היום. הוא לא יודע למה. הוא אוהב את הכדורסלן, אז הוא יתחיל לחשוב כל היום על כדורסל. אז אומר רבי נתן, שהתחלת ההתחברות עם הצדיק, זה מה שלכן נוהגים, בחסידות בכלל ובברסלב בפרט, להגיד את הלשון הזאת, הרי אני מקשר את עצמי ומחבר את עצמי עם הצדיק, עם הבנו וכן הלאה, כל הנוסח. עצם העובדה שאדם אומר את זה ואדם חושב את זה, הנשמה של הצדיק מתחילה להשפיע לו, ואז הוא מתחיל לקבל הבנה ודעת חדשה לגמרי. האדם מתחיל לקבל הבנה ודעת חדשה לגמרי. אומר רבי נתן, וזה הסוד, הנשמה של הצדיק, על ידי שאנחנו מקשרים את עצמנו, על ידי שאנחנו לומדים את התורה של הצדיק, על ידי שאנחנו משתדלים לקיים את העצות. לאט לאט, האדם עצמו, הצדיק מוציא אותו מלהיות הבת של לבן ומתחיל להיות אשת יעקב. זה הסוד, זה גאולה של רחל. הרחל זה מרמז על הדעת שלנו, שעדיין קשורה עם לבן, היא קשורה עם הרמומיות, היא קשורה עם בלבול הדעת. וכפי ההתחברות שלנו עם הצדיק, וזה דבר שלוקח למעשה כל החיים. זה לא שזה דבר נפסק, מדוע? כי לפי האמת, כל הזמן יש את הבירור הזה. כל הזמן האדם יותר ויותר מברר את נקודת האמת, ומתחיל, העיניים של האדם מתחילים להיפתח, ואדם מתחיל להבין דברים אחרים לגמרי. פתאום האדם מתחיל להסתכל על העולם במשקפיים חדשות לגמרי. וגם, יש כזה מצב, וזה מצוי, שגם אם אדם אפילו, באמת, אפילו תלמיד חכם, הוא יודע את כל השס, אבל הוא עדיין מאוד מבולבל באמת בדעת האמיתית. וכשהוא מתקרב לצדיק, הצדיק יתחיל להראות לו דברים חדשים לגמרי. לכן, עיקר בירור האמת, אומר רבי נתן, עיקר בירור האמת זה כפי כמה שאדם זוכה לקבל את ההבנות האלה, את ההכוונה הזאת, את ההערה, להערה באלף, שהצדיק, הנשמה של הצדיק מהירה בו, מתחילה להוציא את האדם מלבן, מתחיל להיות בתוך הקדושה, מבחינת הדעת. אז יש כמה וכמה נקודות, יש כמה וכמה נקודות יסודיות מאוד, יסודיות מאוד, שהצדיק מגלה לנו, הצדיק מברר לנו את הדברים האלה, וכמה שאנחנו זוכים להפנים את זה לתוכנו, אז כל המקום שלנו ברוחניות ובנפש מתחיל להשתנות לגמרי. הנקודה הראשונה שאנחנו צריכים לקבל מהצדיק, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ומכיוון, כמדומני שהזכרנו את הנקודה הזאת, אבל אנחנו נזכיר את זה כי זו נקודה חשובה, שהרבה פעמים יש, ברוך השם, אנשים מאוד צדיקים, תלמידי חכמים, אבל יש יסודות באמונה ובדרך של הצדיק שהם לא מכירים. ואחד הדברים שמעוררים הרבה פעמים קושייה על ברסלב, מקשים על ברסלב, זה מה פתאום אומרים את הנוסח ואת הלשון הזאת, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים. ועד כדי כך שלפני כמה חודשים ניגש אליי מישהו בירושלים ואמר לי, הוא לומד בכולל, שיש שם תלמידי חכמים, ברוך השם, צדיקים, אבל הם אמרו לו, תשמע, אתה מתקרב לברסלב, תדע לך שזה שבברסלב אומרים, הרי אני מקשר את עצמי, יש בזה כמעט עבודה זרה. צריך להתקשר עם הקדוש ברוך הוא, מה פתאום להתקשר עם צדיקים? אז מכיוון שחשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי לפעמים מקשים על האדם את זה, אז שאדם ידע את הדבר הזה. אז צריך לדעת שזו טעות גדולה מאוד. וההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים, זה לא רק בברסלב, זה לא רק בחסידות, ובאמת כל המקובלים הגדולים, כל גדולי המקובלים, כל יום אומרים שלוש פעמים, הרי אני מקשר ומחבר את עצמי עם נשמת הצדיק. ויש בזה סוגיות שלמות, יש בזה עניינים שלמים בדבר הזה, והמקור של הדברים זה שאר הכוונות של רבנו האר"י הקדוש. ואם רבנו האר"י הקדוש אמר, כתב בשאר הכוונות שצריך להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, אז הבן איש חי אומר שכל דברי האר"י זה השכינה ממש אומרת. אז קודם כל צריך לדעת שזה לא איזה רעיון, לפעמים, אתם יודעים, ברסלב בלילה הם אוהבים לחלום חלומות, קמים בבוקר עם רעיונות כאלה. אז צריך לדעת שזה לא זה הבקור, זה לא איזה חלום של איזה ברסלבר, זה כתוב במפורש בשאר הכוונות. והפסק הלכה של הקבלה, זה נקרא רבנו הרשש, הוא הפוסק הלכה, והוא מסדר את זה בסידור שלו. בסדר הכוונות של הרשש, זה כמו, הרשש זה כמו השולחן ערוך, השולחן ערוך זה החתימה. ככה פוסקים הלכה ואין להרר על זה. אז הוא כותב במפורש, הרשש אומר במפורש שצריך לעשות את זה, לפי הרשש שלוש פעמים ביום.
ויש בזה עוד הרבה להאריך בדבר הזה. אז קודם כל צריך לדעת שעצם ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים זה דרך שסלולה לעם ישראל מבריאת העולם, ובוודאי ובוודאי מה שנהיינו לעם ביציאת מצרים. עכשיו נראה כמה נקודות שעל ידי שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, נראה כמה וכמה נקודות מה בעצם אנחנו צריכים לברר. אמרנו שצריך לברר את הדעת, את האמונה, ולהוציא אותה מהגלות של לבן. עכשיו צריך לראות הלכה למעשה מה בעצם אנחנו צריכים לברר, איזה נקודות הצדיק מלמד אותנו ומגלה לנו, ונוכל לאט לאט לעבוד על הנקודות האלה. הדבר הראשון כתוב בליקוטי מוהר"ן בתורה סמך זין, רבנו אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר שעד שהאדם מתקרב לצדיק, אז הרבה פעמים העיניים של האדם לא רואה, סתומות, האדם לא רואה. וכשאדם מתקרב לצדיק, אחד הדברים הראשונים זה נפקחים עיניו של האדם. ככה רבנו אומר, שאומר, וכשאדם זוכה להתקלל ולהתחבר עם זה הצדיק, כוונה עם צדיק האמת, שהוא היופי, והוא אכן והיופי של העולם, נפתחים עיניו ויכול לראות. אז רבנו אומר, רבנו מבטיח לנו, אדם שמתקרב לצדיק, נפתחים עיניו. אז אנחנו שואלים, מה נראה? אולי אדם יתקרב לצדיק, יתחיל לראות מלאכים, אולי יתחיל לראות את העולמות הרוחניים, אולי יתחיל להבין מה זה עולם האצילות, מה זה בריאה. הבן אומר משהו אחר. הבן אומר פה יסוד מאוד גדול, והאדם יתחיל להסתכל על עצמו. קודם כל, אדם יתחיל להבין איפה הוא נמצא. לפני שאנחנו מסתכלים על דברים גדולים, הבן אומר, היסוד של כל היסודות. אם אדם רוצה להתחבר עם נקודת אמת, קודם כל, אדם צריך לדעת איפה הוא נמצא. מה הכוונה איפה הוא נמצא? אז הבן אומר, איפה הוא נמצא במידות, איפה הוא נמצא בתאוות, איפה, עד כמה יש בו קנאה, גאווה, כעס, הקפדה, תאווה כזאת, תאווה כזאת, עד כמה הוא אוהב כבוד וגאווה. הבן אומר, היסוד והשורש של הדעת האמיתית היא שקודם כל האדם ידע איפה הוא אוחז. כי אם אדם לא יודע, ברגע שאדם לא יודע, לא מכיר את עצמו, והוא נדמה לו, יש לו כזה הבנה והשגה שכל מה שהוא נשאר בעולם הזה, כל מה שנשאר בעולם הזה זה אך ורק לעזור לדור הזה, לזכות את הדור הזה. הוא מתפלל על הדור הזה וממתיק דינים מעל כל הדור. אם אדם מרגיש ככה, אומר רבנו, הוא לגמרי בעולם הדמיון. האדם לגמרי בעולם הדמיון. אנחנו, כל אחד מאיתנו פה, אנחנו באנו בשביל לתקן. וקודם כל, מהו התיקון? הדבר היסודי, הראשוני ביותר של התיקון, זה קודם כל נכיר את עצמנו, נדע מה, מי אנחנו ומה אנחנו, ונכיר את החסרונות שלנו. כשהאדם מתחיל להבין, כן, יש לי קנאה, אני קנאי, ולפעמים אני כועס שלא בצדק, ולא תמיד אני מצליח להימנע לרדוף אחרי כבוד וגאווה, ואת אהבת ממון, אז שם יעזור, שם יעזור בעניין של תאוות ממון. אם אדם לא יודע את כל זה, מה שהוא עושה, הוא חי בעולם הדמיון. זה הכל דמיוני. יש אנשים, השם יעזור לכל עם ישראל להגיע לדעת אמיתית. אבל יש כאלה שלא יודעים את זה, והם מדברים, בתקשורת הם מדברים, בציבור, לפעמים נועמים. אז צריך לדעת שכל הנאומים שלהם זה המדע, זה, אפשר להכניס את זה, לא צריך לפסול את זה. אבל להכניס את זה לספרייה של מדע בדיוני. כי אם אדם לא מכיר את עצמו, מה שהוא אומר זה מדע בדיוני. מגיע איזה שר, ראש ממשלה, ואומר צריך לעשות ככה, וההשקפה שלי כזאת, אין לך לא השקפה ואין לך שום דבר, יש לך קצת מידת כבוד, קצת גם זה משתלם, זה משכורת לא רעה בסך הכל, ובסך הכל גם שואלים אותך הרבה שאלות בתקשורת, אתה לפחות כל יום יומיים מדבר בתקשורת, מי שקצת אוהב גאווה, זה לא, זה מאוד נדיר שבן אדם אוהב כבוד, זה לא מצוי, אבל זה, יש כאלה. אז כל מה שאתה עושה, אתה מדומיין לגמרי, אתה חושב שאכפת לך מעם ישראל, אתה חושב שיש לך דעה שאתה ימני או שמאלי או אמצעי או כזה, אתה לא ימני ואתה לא אמצעי, אתה פשוט אדם שאוהב קצת כבוד, קצת גאווה, קצת כסף, אתה מסודר, יש מחזיקים רכב על חשבון הממשלה, זה בגלל זה אתה ראש ממשלה, אין שום סיבה אחרת, אין שום סיבה אחרת, גם נוסעים הרבה לטייל בעולם בלי כסף, וגם זה משתלם. רבנו פה מלמד אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה. אם אדם לא מכיר את עצמו, אז הוא לא יודע בכלל שכל הפעולות שלו, כל המעשים שלו באים מהמידות שלו. הוא לא מבין. הכוח, זה יסוד מאוד עמוק. הכוח
של התאוות והמידות הלא טובות באדם הן הרבה הרבה יותר חזקות מכל איזושהי השקפה או איזה רעיון. אדם נולד, אבא שלו ימני, סבא שלו היה ימני, וכל גדל על ברכי להיות איש ימני. בסדר, אין לנו שום דבר נגד הימין, גם לא נגד השמאל, זה הכל זה, מהלכים. אז הוא ימני. אבל אם אתה לא עובד על המידות שלך, אז כל הימין או כל ההשקפה שלך זה רק לשרת את המידות שלך. זה רק לשרת את הרצונות שלך לממון, לכבוד וכן הלאה. לכן רבנו אומר, התחלת הדעת האמיתית, התחלה, היסוד של כל הדעת האמיתית היא שאדם קודם כל יתחיל להכיר את עצמו. כשאדם מתחיל להכיר את עצמו, פתאום הוא יראה, כפי כמה שאדם מכיר את עצמו, פתאום האדם יראה, אני לא, אין לי שום אידיאלים, אני לא עושה שום דבר בשביל השני, אני קודם כל עושה דברים בשביל עצמי, הכל זה לכבודי וכן הלאה. ולא רק זה, מוסיף על זה רבי נתן עוד נקודה מאוד עמוקה. והבירור הזה, הבירור הזה שאדם ידע ויכיר את עצמו, זה דבר שלא נגמר לעולם. זה הולך איתנו כל החיים. וגם אחרי 30 שנה, כמובן שככל שאדם זוכה לעבוד, תכף נראה איך עובדים על זה, ככל שאדם זוכה בוודאי שהוא מתקן הרבה. אבל גם צדיקים מאוד גדולים שעבדו על עצמם עבודה אמיתית עשרות שנים, מעידים שאחרי עשרות שנים של עבודה עדיין זיהו בתוכם, עדיין מזהים בתוכם כל כך רצונות של כבוד ושל גאווה וכן הלאה. כשכל זה קיים בתוכנו, אנחנו צריכים להבין דבר מאוד עמוק. זה מה שמפעיל אותנו באמת, לא רעיונות ולא שום דבר. מה שמפעיל אותנו באמת זה המידות הלא טובות והתאוות שלנו. לכן רבנו אומר, רבנו פה אומר לנו את היסוד הגדול הזה, התחלת התקרבות האדם לאמת, זה קודם כל שאדם יכיר את עצמו. זה ההתחלה, זה התחלת כל ההתחלות, הדבר הזה. אבל בד בבד, מיד צריך לדעת בזה עוד נקודה מאוד חשובה. חייבים, זה מאוד חשוב לדעת. בשעה שאדם מתחיל ללכת בדרך הזאת, ובפרט שמתקרב לצדיק, אז משמיים לאט לאט עוזרים לו, והוא מתחיל לראות באמת. מתחיל להכיר את עצמו. ואז יש סכנה שאדם יגיע למצב שפתאום הוא יכול לחס בשלום, ליפול לעצבות ולדיכאון. הוא אומר, השם מרחם, לא ידעתי שאני כזה. לא תיארתי לעצמי שאני, אני לא הייתי חי עם אחד כזה. כשאדם מכיר את עצמו, הוא אומר, לא הייתי סוחר דירה עם אחד כמוני. אם זה בחורה, הייתי אומר, לא כדאי לך להתחתן איתי, אני משוגע, אני חצי, לא יודע איזה שיגונות עוברים בתוכי. ואז האדם יכול להגיע למצב, אדם יכול להגיע למצב של עצבות, של דכדוך נפשי, שפתאום יתגלה לו האמת איפה הוא חז. אז רבנו מלמד אותנו דבר מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. רבנו אומר שאנחנו צריכים לזכור יסוד מאוד גדול, שמתחילים ללכת בדרך הזאת ובדרך האמיתית, אנחנו צריכים לזכור דבר מאוד עמוק. אנחנו לא אשמים במה שיש בתוכנו. גם אם יתברר לאדם שהוא הבעל התאווה הכי גדול בעולם, וספק אם יש איזה גוי באיזשהו מקום בעולם שיש לו כאלה שיגונות כמו לו, או שהוא הכעסן הכי גדול, או הבעל גאווה הכי גדול בעולם, גם יתגלה לאדם הדבר הזה, צריך לדעת, זה נקודה מאוד חשובה, אנחנו לא אשמים בזה. לא, למה אנחנו לא אשמים בזה? מכיוון שכשאנחנו באנו לעולם, כל יהודי, כל נשמה בא לעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנות טובות. הוא הביא אותנו לעולם עם מתנות טובות. ומה עם המתנות הטובות? מידות לא טובות ותאוות העולם הזה. זה מתנות שהקדוש ברוך הוא הצמיד לנו. צריך לדעת, באמת, אם אנחנו מחפשים אשמים, אם אנחנו עושים, לא נגיד אשמים, גורמים לדבר, צריך לדעת, אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם עם כל זה. מדוע עשה את זה? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, למלאכים אין יצר הרע. מלאכים הם כל הזמן בעולמות של קדושה. יש אין סוף עולמות של קדושה שאנחנו לא מכירים. המלאכים נמצאים שם. אומר רבי נתן, אבל באמת רצונו של הקדוש ברוך הוא, הרצון הגדול ביותר של הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה דווקא העבודה של האדם היהודי, פה בעולם הזה, שהוא נתן לו כעס, נתן לו גאווה, נתן לו שיגונות, ושאנחנו נרד לעולם הזה ונעבוד אותו מתוך המקום הזה. לפני הרבה שנים אמר לי, האדמור מפוריסוב, צדיק מאוד גדול בירושלים, אז הוא אמר לי, שהקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, אפילו אם האדם יהיה הכעסן, הגאוותן, הקנאי וכן הלאה, הכי גדול בעולם. אין שום הקפדה על זה בשמיים על הבן אדם. למה לא מקפידים? הקדוש ברוך הוא עשה את זה. הוא לא מקפיד, לא צריך להקפיד עלינו כביכול, להקפיד כביכול על עצמו. אבל אין הקפדה. אלא אם כך, מה כן ההקפדה של הקדוש ברוך הוא על האדם? אמר האדמו"ר,
שההקפדה של הקדוש ברוך הוא על האדם זה אם האדם לא מנסה לעבוד על עצמו ולתקן את זה. אם אדם אומר, תשמעו, אני הכי בסדר בעולם, אין לי פה מה לתקן, אני אעזור לכם לתקן, אני עושה אתכם חסד. אתם רואים איזה, אדרבה, איזה מצוות חסד אני עושה, אני עוזר לכם להגיע לתיקון שלכם. יש כאלה שמסתובבים, כל הזמן מהירים, כל מהירים לשני, או שיושבים בבית ושופטים את כל העולם, כי הם הכי בסדר, אז עכשיו הם מתקנים את כל העולם, ועוסקים בתיקון כל העולם. אז הוא אמר, אז האדמו"ר אמר, זה מעורר את מידת הדין על האדם. אם אתה כזה מדומיין, שאתה חושב שאתה לא צריך לעבוד על עצמך, אז זה מעורר את מידת הדין. לכן, אנחנו צריכים לדעת, באנו לעולם לתקן, באנו לעולם לתקן את המידות שלנו ואת התאוות, אבל ועל זה אין הקפדה עלינו. ואם האדם עושה את ההשתדלות שלו ללכת בדרך האמת, מחפש עצות, מחפש דרכים איך לתקן, באמת אין שום דין ואין שום הקפדה לאדם, כי אנחנו עושים את זה, זה מה שאנחנו צריכים לעשות ואנחנו עושים את זה. יתר על כן, בתורה יש כמה תורות שרבנו אומר את זה, אחת התורות זה תורת תתוו, תורה נונבט ועוד תורות. רבנו אומר כך, ברגע שאדם לא משתדל לתקן את עצמו, זה אחת הסיבות, לא הסיבה היחידה, אבל אחת הסיבות העיקריות שעובר כל הדין וכל האיסורים על הבן אדם. כי כל האיסורים, בתורת תתוו רבנו אומר, למה שולחים איסורים על הבן אדם? כדי לעורר אותו שלא יעבור את כל העולם הזה בלי שום דעת. כי אם אדם לא משתדל לעסוק בתיקון המידות שלו, בתיקון התאוות, בעולם הזה הוא מפסיד את העולם הזה. זה העיקר, זה העיקר, העיקר שבאנו לעולם הזה. אדם יכול להפסיד את כל העולם הזה. שמיים מרחמים עלינו, מעוררים אותנו. איך מעוררים אותנו? שולחים איסורים על הבן אדם. שולחים איסורים על הבן אדם כדי לעורר אותו. אבל, מוסיף על זה רבי נתן עוד דבר שהוא מאוד חשוב, לדעת את זה. לפעמים באמת הבן אדם כן הולך בדרך האמת. הוא כן הולך בדרך האמת ומשתדל, ואף על פי כן ישלחו לו הרבה הרבה ביזיונות. ביזיונות וצעקות וכל מיני מעברים. למה? מדוע? כי אם אדם באמת רוצה משתדל ללכת בדרך האמת, ואף על פי כן באים עליו ביזיונות, צריך לדעת, או כל מיני צמצומים, צריך לדעת כי השם חפץ להביא אותו למקום כל כך נקי וכל כך וטהור וגבוה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מבטר לך, אתה צדיק, אתה הולך בדרך נכונה, אתה הולך בדרך אמיתית, אבל אני כל כך, אדרבה, אני כל כך מרוצה מהעבודה שלך, שאני לא מבטר לך שאתה תהיה נקי לגמרי. לפתוח את העיניים זה הדברים האלה. זה ההתחלה שהאדם פותח את העיניים. ואחד הדברים שבכל המהלך הזה, כמו שאמרנו עכשיו, הכי קשה לקבל אותו ולהסכים אותו, זה ישמע ביזיונו אדום וישתוק. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן בתורה ו'. אני מכיר כמה צדיקים, כמה יהודים, שיכולים להגיד תורות, פירושים על תורה ו', 70 פנים לתורה. הם יודעים את כל ה-70 פנים לתורה של תורה ו', כולל כפול 4, פשט רמז דרש סוד, וכל אחד 70 פנים. והם כבר כתבו ספרים, כתבו סדרות ספרים על תורה ו', ישמע ביזיונו אדום וישתוק. ורק יוצאים החוצה, והוא רחום יחפר עבוד אם מישהו בא ומבזה אותם. הוא בסכנת לפשות. אז באמת אנחנו צריכים לדעת, זה העבודה של כל החיים. כל החיים לדעת את זה. אבל כל הזמן צריך לזכור, אם זה בשיחות חברים, אם האדם מתבונן בזה וחושב על זה, אנחנו צריכים תמיד לזכור. אין דבר בעולם הזה יותר מאשר שקשה לקבל ביזיון. אין דבר יותר קשה. אם האדם לא יודע שכל הצלחה בעולם הזה, מיד היצרה של הגאווה נמצא איתו, אז רבנו אומר, אז מיד הוא נכנס לדמיונות מאוד גדולים. מה לעשות? לא שאנחנו, לא, ההצעה היא לא להיות לא מצליח, לא זאת ההצעה. אדרבה, כן אפשר, אנחנו תמיד עושים השתדלות, אדרבה, ושנצליח. בכל התחומים, ברוחניות, בגשמיות, אין בזה שום בעיה. רק מה, אנחנו צריכים לדעת, יש לנו אויב, יש לנו אויב, שונא. יצרה של גאווה, כל פעם שאנחנו מצליחים, מיד הוא בא. להתבונן בדבר הזה, מיד קיבלת עכשיו, הצלחת במשהו, מיד תגיד לשם תודה, אני יודע, זה אתה, אתה עזרת לי, אתה הצלחת את ההצלחה שלי, בלעדיך, אני יודע שאני לא כלום, תודה לך על הדבר הזה, ותעזור לי לא להיכשל בגאווה. אם אדם יודע את זה ומתפלל את הדבר הזה, מיד אומר תודה להצלחה, ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותו מהגאווה, אז הוא מיד ניצול מזה. אם אנחנו עושים, אם יודעים את זה ומתפללים, אז אנחנו ניצלים מזה. כי יש לנו את הכוח לברר את זה, רק צריך לדעת את זה. רבנו אומר, זה התורה של דרי מעלה. זה נקודה מרכזית מאוד בתורה של דרי מעלה. שדרי מעלה הולך לזה אדם שהולך לו טוב, בזמנים שהולך לאדם טוב, יש לך ניסיון בגאווה. צריך להיזהר מזה.
אומר רבנו, אבל בדורות שלנו, הניסיון הוא דווקא, עיקר הניסיון הוא של דרי מטה. רוב הניסיונות ורוב הקשיים שעוברים על האדם זה דווקא של דרי מטה. כי לפני הגאולה, זה נקרא סוד הדור של העקבת הדמשיכה, שעובר על האדם הרבה הרבה מקומות למטה, יורדים למטה. מה זה הכוונה יורדים למטה? לא, לפעמים עובר תקופות, אדם לא מצליח בשום דבר שהוא עושה. מה שהוא לא עושה, הוא לא מצליח. הוא מנסה בפרנסה להביא פרנסה הביתה, לא מצליח. טוב, בסדר, לפחות שיהיה שלום בית. אז טוב, האישה כבר עצבנית, לא אוהבת את הפרנסה, ועוד שלום בית אתה רוצה. אז היא גם מבזה אותו. ואחר כך, אז כבר, לפעמים אנחנו עוברים, שכל מה שעובר עלינו, זה איזשהו משבר אחד גדול. פעם זה בא מפה, בא מפה. אז באמת, חז"ל כבר גילו לנו את זה, והצדיקים במשך הדורות לימדו אותנו, שזה חלק ממהות התקופה. זה לא... זה לא אנחנו גורמים לזה. המשברים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, זה חלק מהבירורים של הגאולה. זה נקרא הדור של העקבת הדמשיכה, שעוברים אין סוף משברים. ופה אומר רבנו, פה אומר נקודה מאוד מאוד חשובה רבנו. הניסיון של האדם, שבבחינת הדרי מטה, הניסיון המרכזי זה, שאדם לא ייפול ברוחו לעצבות, לדיכאון, לדכדוך נפשי, בגלל שהוא ירגיש שהוא הכי לא מוצלח. היום הם מסתובבים הרבה אנשים שמרגישים שהם הכי לא מוצלחים. שום דבר לא הולך לי. יש לי חברים, אתה יודע איפה, התחלנו את הדרך ביחד, אתה יודע איפה הוא ותראה איפה אני. אני, הוא כל כך מצליח ואני כל כך, לא הולך לי שום דבר. אתה יודע לדעת שהמקום, הבירורים שאנחנו אומרים מבחינת דרי מטה, זה השגחה וזה רצון של השם. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיעבדו אותו גם מבחינת מקום, מבחינת דרי מטה. אבל היצרה של המקום הזה, זה להכניס את האדם לעצבות ולדכדוך נפשי. שאדם אומר, אני כל כך לא מוצלח. צריך לדעת, פה זה אולי הנקודה המרכזית ביותר של הדור שלנו. לברר את הנקודה הזאת. שאדם לא ייפול בדעתו מכל מה שהוא רואה פה בעולם הזה על עצמו. הוא לא מוצלח ושום דבר לא הצליח לו. הוא רצה להיות פוליטיקאי, רצה להיות מדען, רצה להיות טייס, רצה להיות עורך דין. בסוף, יש לו איזה דוכן בחנות בקולת, הוא בוחר שם איזה מסטיקי בסוכריות על מקל, כל יום הוא מביא איזה 40 שקל הביתה, אז נו, זה מה שיצא ממני. אז האדם, מהמקום הזה, אדם נכנס לעצבות, וצריך לדעת נקודה מאוד מאוד חשובה. מה שעובר עלינו, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיעבור עלינו. הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו את כל המשברים הרגלים האלה, ואנחנו צריכים ללמוד איך לעבוד אותו נכון מהמקום שבו אנחנו נמצאים. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שכולם יהיו מלאכים וצדיקים, אז כולם יהיו מלאכים וצדיקים. היינו עובדים אותו משם. אבל הקדוש ברוך הוא דווקא רוצה שיהיו כמה יהודים, לא הרבה. שיהיו כמה יהודים שיסתובבו עם אין ספור שבירות ואין ספור בלבולים, ויעבדו אותו מהמקום הזה. יעבדו אותו דווקא מהמקום הזה. התחזקו באמונה, בתפילה, התבודדו, דיבורים עם השם. דווקא מהמקום הזה של המשברים, של המשברים. ואדרבה, אומר אור החיים הקדוש, איזה נחת רוח ואיזה שמחה יש אצל הקדוש ברוך הוא, דווקא מהיהודי שמסתובב בבחינת דרי מטה, הוא יכול להגיד על עצמו, כל משבריך וגליך עליי עברו, ומהמקום הזה הוא מתחזק באמונה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, משתדל להתקרב, משתדל לעשות דברים. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הוא אומר, הוא מעבודת התפילה והאמונה, של אלה שנמצאים למטה למטה, הוא אומר, עיקר הגאולה תבוא דווקא מהעבודה הזאת. אי אפשר להבין את זה, זה סוד הדבר הזה. הדבר הזה זה סוד גדול. אז העבודה של האדם במקומות האלה, היא עבודה שעולה מאוד מאוד למקום מאוד מאוד גבוה. מדוע? מכיוון שיש כלל גדול, כתוב את זה, הזכרנו את זה בעבר, זה כתוב בשאר הגלגולים. רבנו הרי הקדוש כותב, אומר, לתלמיד שלו, רבנו חי ויטל, אין המעשים של האדם, אין האדם נחשב למעלה לפי מעשיו. שימו, זה חידוש גדול. לא מחשיבים את האדם למעלה בשמיים לפי המעשים שהוא עושה. מדוע לא? כי גלוי וידוע לקדוש ברוך הוא הקשיים שהאדם עובר. מה שמחשיב את האדם, מה שמחשיב את החשיבות של האדם למעלה לפי איך שהוא מתמודד בקשיים. לכן בעולם הזה יכול להיות בן אדם שאנחנו נראה אותו השם מרחם, אני אספק אם יש לי בכלל, אני לא יודע אם הוא יהודי, אם הוא יהודי, אולי ימצאו לו בסוף, כתוב לא ידח ממנו נידח, ימצאו לו איזה פינה שם בכניסה לגלדד,
אולי בחוץ, אולי בפנים, ולא ברור בדיוק, לשים אותו שם בפינה. תראה איזה בן אדם, איך הוא נראה. הוא כל כולו מבולבל, קשה לדבר איתו. ואנחנו לא יודעים שיכול להיות שלמעלה, העבודה שלו יותר חשובה מהרבה הרבה צדיקים שבדור. מדוע? זה אומר רבנו הרי קדוש, מדוע? בכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע איזה מניעות, איזה קשיים יש לאדם הזה שעובר. מה שהעיניים שלנו לא רואות, הקדוש ברוך הוא כן יודע. לכן הוא יודע שכל עבודה קטנה של האדם הזה, זה כמה וכמה עבודות של צדיקים גדולים שאין להם את הקשיים האלה. לכן ערך עבודתו של האדם למעלה, היא לפי הקושי שהוא צריך להתמודד. ויכול להיות שבעולם הזה, האדם מרגיש לפעמים, השם ירחם, אני לא יודע מה עובר עליי, איזה בקושי, ומישהו אמר לי, בקושי הנחתי תפילין ב-12 בצהריים, אמרתי לו, 12 בצהריים זה עוד מוקדם, ברוך השם, תסלח על זה, להניח תפילין ב-12 בצהריים זה לא פשוט בדור שלנו, אתה צריך להגיד תודה, יש כאלה שמניחים 10 דקות לפני השקיעה, יש כאלה שלא מניחים, תגיד תודה על הדבר הזה. אז יכול להיות שהאדם הזה, באמת, התפילין שלו ב-12 בצהריים עשו תיקונים נוראים בשמיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע, באיזה קשיים הבן אדם הזה מתמודד. ומה שהעיניים שלנו לא רואות את זה. לכן כתוב, האדם רואה לעיניים, השם רואה ללבב. אבל, מכיוון שאנחנו לא רואים את זה ולא יודעים את זה, אז אומר, זה אומר רבנו, שדרך היצר הרע זה להפיל את האדם לדכדוך, לעצבות כזה, לתחושות של דיכאון, שהוא לא מוצלח, הוא לא שווה, וכן הלאה, וכן הלאה. הניסיון של הדרי מטה, של הבירורים האלה, שאדם עובר עליו משברים וגלים, הניסיון, אומר רבנו, עיקר הניסיון של האדם זה לא ליפול לעצבות ולדכדוך נפשי. צריך לדעת, היום, אחד הנקודות החשובות ביותר, רבנו אומר, לפני הגאולה כמעט ואי אפשר לשנות את המציאות. המציאות היא כבר, הקדוש ברוך הוא עושה את המציאות. ודאי, אם האדם יכול וצריך לעשות את ההשתדלות, אנחנו לא אומרים לו לעשות השתדלות. אבל הלכה למעשה, הלכה למעשה זה כמעט לא יעזור. שוב, לעשה את ההשתדלות איפה שאנחנו יכולים. אבל הלכה למעשה, זה היום כמעט אי אפשר לפעול לשנות את המציאות. אם כך, מה רוצים איתנו? זה אומר, רבנו, דבר מאוד גדול. בן אומר, העבודה שלנו זה לשנות את המשקפיים שמסתכלות על המציאות. לא לשנות את המציאות. העיקר זה לא לשנות את המציאות. העיקר זה להסתכל, לשנות את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על המציאות. מה לשנות? לפני שאדם יודע את הדעת של הצדיק, את הדעת האמיתית, אדם מה רואה? אומר, איזה מדינה אני חי, והשם ירחם, תראה. זה, שנה הוא ראש ממשלה, הוא כבר מפטר שרים ורב עם החברים שלו. הצבא לא שומר עלינו, המשטרה. איזה סוג של מאפיה, בתי המשפט, והוא רחום יחפר אבון, מי זה הבתי משפט היום? זה כל שופט יש לו איזה דמיון אחר. תראה, יצא לי להיות קצת במשפטי בשנים האחרונות, זה ממש רואים. השופט מגיע לבית המשפט, זה צריך להתפלל מאוד שהוא לא רב עם אשתו בבוקר, ועבר הלילה השקט. למה, אם יש לו איזה ילד קטן שאיר אותו מהשינה, או שאשתו התזמנה אותו בבוקר, מסכנים כל אלה שהגיעו אליו היום למשפט. זה הכל הולך לפי קריזות, שיגונות. זה, טוב, בסדר. אז אין שופטים, זה לפחות טוב. לפחות בשכונה שלי יש איזו שכונה רגועה. איזו שכונה רגועה? יש שם זורקים אבנים, מוכרים סמים. בסדר, טוב, לפחות אני מסתדר עם עצמי. אדם מגיע לעצמו, עם עצמי אני לא מסתדר. אז מה, אז הכל שחור, הכל עצוב, הכל מדכא. מה יש לנו לעשות? רק זה, לכן אנשים הולכים ומחפשים כל מיני אמצעים לא להיות עצובים. אז הם אומרים, מה אכפת לי לעשן סמים? בגבור, בלי סמים אני סתם מדוכה. לפחות שיהיה לי כמה שעות שאני לא אוהב דוכה. יש כאלה שאמרו לי לפני כמה זמן, שעיקר האישון של הסמים הקלים, זה העיקר האחראי לזה, זה רבי נחמן מברסלב. אמרתי, מה רבי נחמן מברסלב קשור לזה? הוא אמר שיש כזה שירת העשבים. יש כאלה הסבים, יש להם שירים, אז הם מנסים לבדוק איך מגיעים לניגודים של הסבים. אז אני חושב שצריך לאשר הסבים כדי להגיע לסוד הניגודים של הסבים. אז צריך לדעת שזה תיקון, לתקן טעות פה. רבנו אמר, ללכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא בין הסבים. הוא לא אמר לאשר את הסבים. ואם מישהו יגיד שזה בא מברסלב, לאשר את הסבים, אז צריך לתקן את, להגיד לו, לא, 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 לא זה מה שרבי נחמן התקבל. התקבל, לך תעשה התבודדות בין הסבים. אז כשאין לנו דעת,
אמיתית את הדעת של הצדיק, הכל נראה שחור. הכל נראה, וכל יום זה רק הולך ונהיה יותר שחור. אבל אם אנחנו זוכים להתחבר עם הדעת האמיתית, עם הדעת של רבנו, אז אנחנו צריכים להסתכל ולהבין, ככל שרואים שהמשברים הולכים וגדלים, אנחנו צריכים לדעת, הגאולה הולכת ומתקרבת. זה הסימן הכי הכי מובהק שהגאולה הולכת ומתקרבת. שהמשברים הולכים ו... כי בעצם מה שמתמוטט, מה שאנחנו רואים שמתמוטט, עולם השקר מתמוטט, לא עולם האמת. עולם האמת הולך ונבנה, עולם השקר מתמוטט. מה זה עולם האמת? עולם האמת זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא, חי עם אמונה, הוא רואה, הוא יכול להתחיל לראות, עוד מעט התחילו לראות את האור של הגאולה יורד לעולם. אבל כל מה שאנחנו רואים, שאדם, התרגלנו להסתכל בעולם במשקפיים של שקר, העולם הזה מתמוטט. זה שהממשלה לא יכולים לנהל את המדינה הזאת, זה לטובה גדולה מאוד. מדוע? כי זה אלמא דשיקרא. השם יעזור שהם יחזרו בתשובה, אין לנו שום דבר נגדם. הפוך, אנחנו מקווים ש... עכשיו יש בעיה, חשבנו שנתניהו ולפיד ייסעו ביחד לאומן והצטרפו, יהיה להם רב אחד, אז בסדר, כיתות, אז הם לא יהיו ביחד באומן. אבל יש הרבה נסיעות, זה לא בעיה. נתניהו ייסע אולי בחנוכה, לפיד ייסע בשבועות, נראה איך נסדר את זה. אז אנחנו רוצים בסך הכל שהם יתקרבו. אנחנו מקווים שבעזרת השם, בשנה הבאה, בראש השנה באומן, אז נתניהו, אם לא יראו כבר ראש הממשלה אולי, ספק אם הוא יהיה. אז זה לא משנה, שיהיה באומן, שיהיה בקיבוץ. כל הדרך הזאת, הממשלה, השלטון, זה הכל שקר. מה שבאמת מתמוטט בעולם, כל מה שקורה בעולם היום, עולם השקר מתמוטט. עולם האמת הולך ונבנה. ומהו עולם האמת? האמונה. לדעת שאין עוד מלבדו, שבאמת המלכותו בכל משלה, ושהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. וכל זה סיבובים. סיבובים שהקדוש ברוך הוא עושה ברחמנות, שכל יהודי יוכל להתחבר עם האמונה. אז חשוב שנדייק בדברים. אף על פי שצדיקים בהחלט אומרים דברים, עם כל זה אנחנו רוצים להגיד משהו. הניסיון מראה שאי אפשר לדעת בוודאות שום דבר עד שהוא לא קורה. מדוע? כי ככה זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אפילו אם היום צדיק רואה שעוד שבוע צריך לקרות דבר, והוא רואה בריאה אמיתית, התפילות, העבודה של עם ישראל, יכולים תמיד לשנות את הדברים. לכן, אין לנו דברים ברורים בוודאות מה הולך לקרות עם תאריכים. רק מה שכן, מה שחשוב יותר לנו לדעת, דברים קורים, דברים מתפתחים, דברים מתקדמים במהירות גדולה, והחשוב ביותר זה ההתחזקות שלנו, ההתחברות שלנו עם העבודה, עם העבודה של האמונה. עם העבודה של ההתקרבות לצדיק, התפילה, ההתבודדות, ההתחזקות בכל הנקודות שרבנו מלמד אותנו. זה מאוד חשוב. הזכרנו בשבוע שעבר לדבר עם אנשים, להגיד קריאת שמע בבוקר, בערב, נטילת ידיים, כל הדברים האלה, מי שברוך השם הולך בדרך התורה מצוות, אז הוא רגיל לזה. אבל צריך לדעת, זה כתוב בספרים הקדושים, שאדם אומר בבוקר ובערב קריאת שמע, על ידי זה הוא ממשיך על עצמו לכל היום אור של אמונה. זה נקרא איחוד השם. אדם שנוטל ידיים בבוקר לסירוגים, לכאורה זו פעולה פשוטה, אבל בקבלה זה כתוב, זה מציל את האדם מחרדות. היום אנשים הולכים לפסיכולוגים, לתרופות, ברוב הריבוי בחרדות. אתה יודע לדעת שיש דרכים, יש אמצעים בקדושה, שברגע שעושים אותם כבר מצילים את האדם, לפחות מחלק, אם לא עם הכל, חלק ניכר. מהדברים. אז העבודה הזאת, זה מאוד מאוד חשוב. לפני כמה ימים פגשתי מישהו שקצת עוסק בטיפולים, אז הוא אמר לי שבחודשים האחרונים עקומת הגרף של החרדות הוא כמו מטוס F-16 עולה למעלה. זה כולם מתחילים להיות בחרדות. זה מפחדים, אנשים לא ישנים בלילות. עד כדי כך. אנחנו מבינים גם למה. רק היום נודע לי שבירושלים יש הוראה של המשטרה, כל הבתי כנסת סגורים. במשך היום אנשים מתפללים שם, צריך לסגור את כל החדרים, את כל הכניסות לבית כנסת, חוץ מכניסה אחת, גם כן באיזשהו שעות מסוימות ופיקוח. אנשים יושבים, מתפללים, לומדים, הדלתות סגורות. חוץ מדלת אחת וגם עליה צריך לשים עין עליה. על האנשים בלילות מפחדים וכן הלאה. אז אומנם
ללכוד, להיזהר, ודאי שצריך, אבל זה, הנקודה העמוקה והפנימית היא, זה העבודה להשיב ולהאיר בתוך הלב שלנו את העבודה של האמונה. אז לפני כמה ימים, הרב ברלן דיבר בטלפון עם מישהו, אז הוא סיפר לו על כל החרדות וכל הזה, אז הוא הזכיר דיבור, לפני שנים אמרנו זה פה, שיש סוגיה בהלכה, בהלכות ברכות, מה זה הבריאה, והכוונה, הדבר הצומח הקטן ביותר. אז הרב בן ציון אבא שאול חידש, והעניין הלכתי, שהדבר הקטן ביותר זה סומסום. זה הנברא, זה הפרי הקטן ביותר שלם, זה סומסום. אין פרי יותר קטן מסומסום. ככה הרב בן ציון אבא שאול אמר. אז הרב אמר על זה, הרב בן אמר על זה, אבל ערבי יותר קטן מסומסום. אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו מחשיבים, אדם צריך להגיע לדעת, בתוכנו להתפלל על זה, שחס ושלום לא נפחד מה... הם לא רואים בכלל שנפחד מהם, הם כל כך טיפשים, אני לא יודע אם מישהו פעם דיבר עם ערבי, אני לא יודע אם יש לו... אם היו עושים להם... בבתי ספר של הערבים אין מבחני IQ, זה לא... כי אין מבחני IQ בשביל הערבים, צריך לפתח שיטה חדשה, להוריד להם את רמת השאלות, הם לא מבינים כלום. אנשים שבקושי, יודעים לוח הכפל עד 10, זה המוכשרים בדיוק. מי שמחונן, הולך לאוניברסיטה, אז הוא יודע עד 40 לוח הכפל. אנשים טיפשים ורשעים, בלי כלום, בלי שום איזה... הם בכלל לא רוצים מדינה. צריך להבין, אין להם עניין במדינה. זה לא, הם אומרים, אנחנו רוצים מדינה, אין להם עניין במדינה. יש להם עניין להגיד איזה משפט כדי שהם יוכלו להרוג. שיש להם סיבה להרוג. העניין של הערבי זה להרוג. עכשיו, זה לא משנה. אם למשל הם נותנים להם את המדינה, אז מיד הם מוצאים איזו סיבה חליפית להרוג. זה, הם חייבים להרוג. ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אבל אנחנו צריכים לדעת, זה הרב אמר, שאחד הדברים, העבירה הכי גדולה אצלנו זה לפחד מהערבי. צריך לדעים, כל מה להזכיר, אולי צריך לכתוב איזה פרסומת כזאת, שלט כזה, סטיקר, ערבי זה פחות מסובסוב. מדברים, מדברים כמו סומסומים, אין להם שכל, הם גם רואים, מישהו שיקשיב להם קצת, יראה כמה שהם טיפשים, הערבים. אז לכן, הנקודה שלנו זה, זה העבודה של להתחבר עם, עם התפילה, ההתבודדות, האדם מרגיש חרדות, שידבר עם חבר שלו, יגיד לו בוא נלך לים, בוא נלך לשדה, נצעק לשם. שיוציא אותנו מהדמיונות האלה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים חסדים.